השבוע זכינו להשתתף בשמחת בר מצווה של אחד הילדים המקסימים שלנו, אליה אברמוב. רקדנו, שמחנו ושרנו, כפי שנוהגים באירועים כגון אלה. לאחר האירוע פנה אליי אבא ואמר לי שהמלצרים והעובדים באולם ציינו בפניו את ההנהגות המיוחדות של התלמידים. הם אומרים שתמיד כשיש אירועים עם ילדים ובני נוער, תמיד יש בלגן ולכלוך וחוסר משמעת, והיה תענוג לראות איך הילדים מתנהגים בדרך ארץ. פרשת השבוע שלנו פותחת במצוות והנהגות שקשורות לבן אדם לחברו, ורק לאחר מכן, לקראת סוף הפרשה, עניינים של בן אדם למקום, לומר שקודם כל ההנהגות שלנו צריכים להיות הנהגות ראויות בן אדם לחברו, וזה הבסיס והתשתית לכל המשך העניינים של בן אדם למקום. רבי מנחם מנדל מקוצק אומר על הפסוק מאנשי קודש תהיו לי, אנשי קודש תהיו לי. תהיו קודם אנשים, ואחר כך תהיו קדושים, כי לעסוק בעניינים רוחניים, בעניינים של קדושה, לפני שאתה בן אדם, לפני שאתה איש, אין לזה שום ערך. שבת שלום, חודש טוב ומבורך.